חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. ערב טוב, מאזיני רדיו כל רגע, ברוכים הבאים לתוכנית נוספת של חוכמת הקבלה המעשית עם הקבליסט יצחק מזרחי. ערב טוב. ערב טוב יצחק, מה שלומך? השבח לאל ותודה לשואל. ראית 10 דקות כבר אחרי 9, 10 דקות גזלו לנו החדשות, אבל לא נורא, אנחנו לא כועסים. כן. טוב, מה, ראיתי אותך ברווק בסוף השבוע. כן, לא כרווק, אלא כמייעץ. כן, יעצתי לדודו. מי שלא יודע, תוכנית של ערוץ 10 עם דודו אהרון. כן. פתאום צצת. לא פתאום צצתי, האמת שזה צולם מזמן, אבל יעצתי לו לגבי מספר בנות שרצינו לדעת מאיפה נובעות החסימות והעקבות וכל הדברים האלה. נו, ומה אתה אומר, סיכוי שם? אתה יכול להדליף לנו בינינו, אף אחד לא שומע. אסור לי, אבל בסדר, צפו להפתעה. הבנתי, אוקיי, אנחנו צפים לה, חשבתי שתבוא עם הפמות, מה התוכנית? לא, הפמות נשאר אצלי, וזה משהו שהוא נדבר עליו אם תרצה. כן, ספר, זה הזמן. הפמות הזו, למי שראה, היא בת 150 שנה. האמת שאמי העבירה את זה אליי, וזה היה מונח בצד, עד שדוד אחד שלי הגיע מירושלים, ושאל אותי, מה, אמא העבירה לך את הפמות הזה? ואני אמרתי, כן, בתמימות, לא ממש ידעתי מה התפקיד של זה. ואז הוא אמר לי, תשמע, עם זה בודקים אנרגיות גם של אנשים וגם של מקומות. כשהיא הייתה הולכת לעשות טיהור, עם זה היא הייתה יודעת בדיוק איפה האנרגיות השליליות ואיפה האנרגיות החיוביות. וכשהתחלתי לעבוד עם זה, אכן ראיתי שזה משהו מדהים, שזה באמת, אין לי הסבר לזה. למה זה במקום אחד מצלצל צלול, ובמקום שיש אנרגיות לא טובות, הוא מצלצל עם סאונד עכור. ואני מחזיק את זה בדיוק אותו דבר, אין שום שינוי שם. כי ראיתי שאתה עובר שם בין המועמדות, ולכולם יצא צליל ככה מסוים, צלול, והלכת פעם אחר פעם, אלא אם כן לא היה שם איזה תעלול עריכתי, פעם אחר פעם אותו הצליל. לא, ממש לא היה שום דבר, זה ממש ככה, והם נדהמו כולם, כי זה מה שזה אמר, שיש לה באמת אנרגיות מאוד מאוד שליליות היו. ורואים גם בתוכנית שהיא שם הכי מקנה, אני יודע, נקרא לזה ככה. הבנתי. אוקיי, טוב, אז אתה עשית להם לכולם שם איזשהו תהליך טהור, ואנחנו הבאתי אותם לקו אחד מול דודו. נראה מה יצא שם בסופו של דבר. זה ברווק בערוץ 10. אבל אנחנו כאן הגענו על מנת לפתור את השאלות שלכם. אז קודם כל כבר אנחנו נעסוק בפתרון של חלום. עוד מעט יעלה מאזין שפנה אלינו, ועוד מעט אנחנו נעלה אותו על קו הטלפון. חוץ מזה, אנחנו כמובן מזמינים אתכם לפנות אלינו בכל שאלה שתרצו, גם שאלות שנוגעות לחיי היום שלכם, אם אתם רוצים לקבל עליהן פתרון מעולם הקבלה, אתם הרבה יותר ממוזמנים להתקשר אלינו, 04-6767-222, זה מספר הטלפון. גם כמובן אם אתם רוצים לשאול בענייני עין הרע, או אם אתם רוצים גם כן לפתור חלומות שהיו לכם ואתם לא יודעים מה הפתרון, בשביל כל הדברים האלה, יצחק מזרחי נמצא כאן איתנו באולפן, ואתם מוזמנים לשאול אותו. אופיר מור יוסף בהפקה, אני חם ביאר, ביחד אנחנו נבלה עד השעה 11. נזכיר שוב את מספר הטלפון שלנו, 04-6767-222, והנה המאזין הראשון, אלכס. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, אלכס. ערב טוב, ידידי, מה שלומך? השבח לאל ותודה לשואל. אלכס, אני מבין שיש ככה חלום שאתה רוצה לקבל אליו פתרון. כן, אכן יש לי חלום. כן. לפני יומיים חלמתי אותו. זה שהשן קדמית מעליונה נופלת לי. אני מנסה להחזיר אותה בחזרה, ואני לא מצליח, ואני שם אותה על השולחן, ואני מתחילה להחשיך לאט לאט, אני הופכת לשחורה. להשחיר. כן. טוב, אז אמא שלי טסה עוד מעט, ואתה יודע, שיניים קדמיות נופלות בחלומות, זה סמל רע. קודם כל, אמא שלך טסה זה... טסה לאן? לרוסיה. אוקיי, אז אין קשר. משהו ממושך או טיול קצר? לא, זה בסדר, זה לא, אין קשר לאמא שלך, זה קשר אליך. והשיניים בחלום, שיניים שנושרות בחלום, אומר שישנה בעיה שאנחנו לא יכולים לפתור אותה, כי הפתרון נמצא במקום אחר אצל מישהו אחר. אצל מישהו אחר זאת אומרת שאתה לא יכול לעשות הרבה. אתה יכול מה שנקרא להתפלל בלבד. או לנסות לדבר עם אותו מישהו שאתה אולי יודע שיש לך בעיה איתו, כדי לפתור אותה. עכשיו, כשהשן כבר הנחת אותה בצד, זאת אומרת, השלמת עם זה שיש בעיה שאתה לא רוצה להתמודד, או לא יכול להתמודד, והיא מתחילה להשחיר,
אומר שכדאי שתעשה משהו כדי לנסות לפתור גם את הדבר הזה שנקרא בעיה שלא קשורה אליך. אתה בכל זאת צריך לעשות משהו בנושא הזה. אולי הגיע הזמן לתת איזשהו צעד בנושא הזוגי, או משהו בוא נגיד טלפון או SMS, או משהו למישהו שאתה איתו נמצא במצב של בעיה. יצחק, אתה מכיר את הבעיה שלי? כן. של המצב הזוגי. בגלל זה אני אומר לך את הפתרון הזה. אוקיי? אז אתה אומר שאני צריך להגיע לך לייעוץ כתוב. לא, ממש לא. נתת לך את הפתרון מה לעשות. שלח SMS. הבנתי. 100%. אלכס, תודה. שיהיה לך ערב נפלא. תודה רבה, גם לכם להתראות. ערב טוב, אלכס. 04676, הטלפון שלך יצחק לקביעת פגישות אישיות, נאמר גם אותו 097442044, 097442044, וגם בפייסבוק יצחק מזרחי, קבלה מעשית. שלום לאלינור. אלינור? הלו? עכשיו אנחנו שומעים את אלינור, מה שלומך? בסדר, שלום. קוראים לי אגר, האמת היא. הגר, אוקיי. גם הגר בסדר. בגלל זה לא הבנתי מי זאת אלינור. אז הגר, כן. כן, הגר. האמת היא שהשאלה שלי גם קשורה לשיניים. אוקיי. אנחנו היום, אתה יכול לעבור לרפואת שיניים לדעתי, התוכנית, אתה תקבל עצמך. פשוט שמעתי אותו מדבר על שיניים, אז אמרתי שאני גם אישה. לפני כמה לילות חלמתי שנופלת לי שן, ואני ממש מתביישת בזה, ואני ככה מנסה להסתיר אותה מאיזה מישהו אפילו. ואחר כך נופלת לי עוד אחת, ואז ממש אני זוכרת שסגרתי את הפה, וזהו, כאילו היה עוד מלא התרחשויות בחלום, אבל זה בערך מה שאני זוכרת. שיניים קדמיות או אחוריות? אחת מלמעלה, אחת מלמטה. אבל מקדימה? מקדימה, כן. האיש שמלמטה טיפה ככה יותר קרוב מאחורה, אבל... עכשיו, מי זה היה זה שהתביישת ממנו וסגרת הפה? אני לא יודעת. כאילו מישהו, אולי יכול להיות שהיה לי איתו משהו רומנטי, אני לא יודעת. הבנתי. יש לך איזושהי בעיה בזוגיות בתקופה האחרונה? לא, אין לי זוגיות בכלל. אין לך בכלל זוגיות? אין איפה שיהיה בעיה. הבנתי. אני אגיד לך משהו. יכול להיות שזאת היא הבעיה בעצמה, כי זה רמז מתוך הנפילה של השיניים האלה, ויכול להיות שבאיזשהו מקום גם את, איך את אמרת שאת סגרת את הפה כי זה בייש אותך? אז יכול להיות שבאיזשהו מקום, זה שאין לך זוגיות, בפורומים מסוימים את מתביישת בזה. כי אולי את נראית טוב, ואת חכמה, ואין סיבה בעולם שלא תהיה לך זוגיות. ככה שמהבחינה הזאת, באיזשהו מקום את מרגישה שאת משהו כאילו אצלך מתפקשש. כן. אבל זה, אני חושב שברגע שתמצאי זוגיות, אז גם חלומות מהסוג הזה ייעלמו, כי זה בסך הכל בא להעיד על כך שאת צריכה לפתור את הנושא הזוגי. אולי את קצת בררנית? יכול להיות? לא. לא? אז בואי תזרמי, ואני מקווה שזה רק הבעיה הזאת. יופי. תודה. תודה. בהצלחה. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. שבתם אלינו, חוכמת הקבלה המעשית כאן ברדיו כל רגע. ניתן שוב יצחק את מספר הטלפון שלך אם אתם רוצים להתייעץ ביחידות, לקבוע פגישה אישית, כל דבר מהסוג הזה. 097442044, 097442044, ויש גם עמוד בפייסבוק חוכמת הקבלה המעשית. אגב, שם גם אפשר לראות את הקטע מתוך הרווק עם דודו אהרון, מה שדיברנו נכון. בהתחלה, אז גם זה אפשר לראות שם. תשמע, היו לנו ככה שני מאזינים עם חלומות, ותוך כדי החלום המעניין שאגר סיפרה לנו עליו, מה עם החבר'ה שלא זוכרים חלומות? זה אומר משהו העניין הזה? כן, או שהם מקיצים באחת, זאת אומרת בפעם אחת, או שעון מהיר אותם, או פתאום הם לא מתעוררים לאט לאט. בדרך כלל מי שמתעורר לאט לאט הוא זה שזוכר את החלום. עכשיו, אם אנחנו רוצים ללמוד לזכור את החלומות, אין שום בעיה. ברגע שאנחנו שמים ליד המיטה דף ועט, כבר המוח יודע שאנחנו צריכים לזכור משהו כדי לכתוב. עוד לפני שעשינו משהו. לפני שעשינו משהו. זה סוג של אילוף עצמי. מדהים, יפה. ברגע שמתעוררים, כותבים מיד רק את מה שזוכרים, באותו רגע. זה לא משנה, זה יכול להיות סתם סמל או כל דבר. ואני מניח שתוך שבוע ימים פתאום אנשים מוצאים את עצמם, גם בספר שלי אני מסביר בדיוק איך עושים את זה, כמו שאני מסביר כאן. ותוך שבוע עד 10 ימים אנשים מתחילים לזכור את החלומות ולזכור טוב.
לא סתם לזכור, אלא ממש קטעים שלמים, אלמנטים, מצבים, ובהדרגה זה הולך ומשתכלל. אצלי, לדוגמה, אני כבר פותר את החלום שלי בתוך החלום. כשאני חולם, אני כבר יודע מה הסמלים אומרים ולמה זה. אני מתעורר כאילו עם פתרון ישר. וואלה. כן, אני לא צריך לזכור את החלום בבוקר, אני כבר מיד פותר אותו תוך כדי זה שאני חולם. כי יש לי דבר שנקרא חלום צלול. כשאני חולם, אני יודע שאני חולם. ולכן אני גם יכול לשלוט בזה. אגב, זאת אומרת, זה משהו שאתה ממליץ לאנשים? אם מישהו מגיע ואומר לך, אני לא זוכר את החלומות שלי, אתה אומר, תתחיל לעבוד על זה, אולי תלמד משהו על עצמך? אני מאוד ממליץ, כי החלומות גם מספרים לנו על הרבה מאוד מצבים שאנחנו נמצאים בהם, ולא פעם אנחנו גם מוזהרים על ידי החלום לכל מיני סיטואציות שכדאי מאוד לשים לב אליהם. חלום זה דבר שמשנה לטובה את החיים שלנו, כי אנחנו פתאום מודעים להרבה דברים שאנחנו לא שמים אליהם לב. מעניין, יש לי עוד הרבה שאלות אליך בעניין הזה, אבל אנחנו נשמור אותן להזדמנות אחרת, כי אלינור מחכה על הקו. שלום אלינור. שלום. שלום, ערב טוב אלינור. ערב טוב. בבקשה, אנחנו מקשיבים. רציתי לדעת על זיווג, אני בת 31 עוד מעט. ואין לך בן זוג? אין לי. מה הזוגיות הכי ארוכה שהייתה לך? זה לפני כמה שנים, אולי חצי שנה. לא הייתה לך אף פעם, לא היה לך זיווג מעל שנה? לא. אוקיי, אז אני אסביר, כי על פי הקבלה, הזיווג האמיתי, הזוגיות האמיתית, מתחילה אחרי שנה, כי עד שנה אנחנו למדים את בן הזוג. זאת אומרת, אנחנו לומדים את התכונות שלו, את האופי שלו, אנחנו לומדים אותו. ואחרי שנה, אם אנחנו נשארים יחד, אז אנחנו בעצם מתחילים מערכת זוגית. לפי מה שאני רואה כאן, לא התחלת מערכת זוגית אף פעם, כי עדיין היית בתהליך לימוד של הבן זוג, וזה הסתיים. עכשיו, לפי תאריך הלידה שלך, אני יכול להגיד לך, קודם כל ולפני הכל, שאת מאוד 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 זוגית, כי יום הלידה שלך ושנת הלידה שלך זה 2, אבל התאריך גם מרמז על כך שאת וטרנית וסלחנית מדי, ויש לך תכונות, נקרא לזה רוחניות מאוד טובות, אינטואיציות מאוד חזקות. אני לא יודע מה את עושה עם זה, אבל יש לך הרבה תכונות מאוד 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 טובות. השם שלך גם מעיד על השגחה עליונה. לגבי שמות בעתיד אנחנו אולי קצת נדבר על האותיות ואז אני אסביר, אבל בשם שלך יש גם השגחה עליונה. אני אפתח ככה קצר. אני רואה כבר שאתה מחזיק את ספר הזוהר בידך, למי שככה פחות יודע, אנחנו כאן בשידור, יצחק פותח את ספר הזוהר. אני אפתח ככה קצר ואני אראה ממה זה נובע, בסדר? אני אשאל אותך לפני כן רק, אלינור, יש לך דברי קודש באמתחתך? בתיק יש לך איזה ספר תהילים? האמת שאתמול הייתי בכותל ברחל אימנו. אוקיי, מה שלומה אגב? מה שלומה דרך אגב? של מי? של רחל אימנו. בסדר. יופי. הוא מקווה. כן. כתוב בתורה ולא תדרשו במתים, את יודעת, אסור להפריע להם. אבל בואי, עזבי, לא ניכנס לזה עכשיו. יש לי שאלה, לקחת כל מיני דברים, חוט אדום וזה וזה? כן. אוקיי, אז בואי אני... אבל לא שמתי את זה עליי. אוקיי, ויש לך תהילים קטנים ותפילת הדרך וכל זה? יש לי, כן. בתיק, כמה זמן כבר? כל הזמן. כל הזמן, ונכנס עם זה לבית שימוש, נכון? לא, אני לא נכנס עם זה לבית שימוש. לא בבית, בקניון. כן, ראית? יופי. חוץ מזה את לא קוראה בזה, את סתם מחזיקה את זה. אז זה לא עושה שום דבר, זה סתם ניירת אם את סתם מחזיקה. אם את מתפללת... יש לי לפעמים תקופות שאני כן קוראת. יפה, אז אני שמח, זה לקרוא בבית, לא כשזה בתיק. ומלבד זה, אם את לא קוראה, הקדוש ברוך הוא לא שומע. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותך, לא שאת מחזיקה את הספרות שלו. בסדר? אז אם את רוצה לקרוא, תקראי בבית. אם לא, את לא צריכה להחזיק את זה, כי את מתמה. לא להסתובב עם זה, בקיצור. בדיוק, את מתמה את זה. וברגע שנכנסת שירותים וזה תמה, הרי זה גורם לנו לעכבות. בסדר? אוקיי. בואי נראה מה כתוב כאן, ויקבר אותו בכל אשר אלא, כתוב בו בדרך וסתום. נראה לך הוא אשר נקרא אל, משה ולכל הסביבים שלו אותם, יקבור אותו ולא כתוב מי הוא אל הדברים אלה, אשר ידוע, אצל החברים וכל אשר חייתי לחזקת, אשר שולט עליו וזולתו ומלבדו הוא המנגבר שם וכל אשר עושה. לא תאכל לך וכל אשר מתיימר לך הסביבים שלו אותם עושה. אלא דרך זוהי לך אשר מקיים את דברים אלה וכל אשר דרך הסקת ימים שלו אותם. הרי שאותו מדבר אותו דבר
אשר סטרא אחרא ציווה אותו מן הקדוש ברוך הוא וכל אשר שעירו. קודם כל, אני קורא כאן סטרא אחרא כבר על התחלה. איך? אני קורא כאן שיש דבר שנקרא סטרא אחרא, את יודעת מה זה? לא. זה משהו שנעשה לך בכוונה תחילה. יכול מאוד להיות שניסו לעשות לך לטוב, אבל זה יתהפך. את הלכת לאיזה קבליסט או מיסטיקן או מישהו שכתב לך, או רב שכתב לך איזה קמע? לא זוכרת. יש לך איזה קמע מתחת למיטה או משהו שעשו בשבילך? לפעמים ההורים, את יודעת, מכינים כשהם נלחצים. האמת שלא, אבל יש לי איזה קמע שהביאו לי דודו שלי לפני איזה שנה. תשמעי, יש לך משהו שהוא פסול באמתחתך קודם, אבל יש כאן משהו שנעשה לך בכוונה תחילה. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שהיה איזה מישהו שמאוד מאוד מאוד רצה אותך בעבר ואת לא רצית אותו? יכול להיות, כן. כי כאן ניסו, בוא נגיד, לקשור אותך בעדינות. סטרא אחרא זה מעשים שנעשים בטומאה כדי לקשור אנשים. ואני חושב שמישהו כנראה ניסה לקשור אותך כדי שתהי בת זוג שלו, וזה לא הצליח, ואת נשארת סגורה פשוט, זה הכל. אבל ניתן להסיר את זה. וקודם כל אני מציע, כי הרבה פעמים זה יוצא לבד מהבן אדם. גם עין הרע, גם לשון הרע, וכל הדברים שנדבקים בנו גם יוצאים לבד. מתי זה לא יוצא ומתקבע? כאשר יש באמתחתנו דברי קודש פסולים. בגלל זה שאלתי אותך מההתחלה, אם יש לך איזה משהו פסול. תוציאי את הדברים מהתיק שלך, תגנזי אותם, אל תשימי בחדר ליד המיטה. תגנזי את מה שהיית איתו בשירותים, תוציאי מאצלך את החוט האדום ואת כל הדברים האלה, אוקיי? ותמתיני 40 יום, אחרי 40 יום תראי, אם תכירי מישהו, זאת אומרת שכנראה העקבה שלך הייתה פה. אם לא תכירי, אז יש מקום לבדוק בדיוק מה נעשה, ולעשות הסרה לזה כבר. ושאתה אומר לגנוז בבית הכנסת, נכון? בית הכנסת, בכל בית הכנסת יש תיבת גניזה. אם את לא יודעת איפה התיבה, שימי להם... לקחת את כל מה שיש לי ולתן את זה בבית כנסת? בדיוק, שהם ישימו את זה בתיבת הגניזה. הכל, תהילים, ספר. כל הדברים הקטנים האלה שהיית איתם בשירותים ואת לא משתמשת ממילא. כל מה שהיה איתך בתיק. בדיוק. ואת יכולה לקחת אחרים ולשים בחדר. יפה, קחי לך ספר תהילים גדול, יפה, ושימי בחדר, וכל פעם שאת רוצה לקרוא, כתוב בתורה, קבע לך עיתים. זאת אומרת, תקבעי לך זמנים לקרוא ותקראי. ולא כשמזדמן לך, כי היו כאלה שאמרו לי, שמע, כשיש לי זמן אני קורא, אז אני אומר, רגע, אז אלוהים מקום שני? כשיש לך זמן אז אתה פונה אליו, כשאין לך זמן שיחכה? הוא רוצה שתקדיש לו, שתקבע ביומיים. יש לי שאלה אחת. כן. רציתי לעשות ילד עם בנק הזרע. עוד לא. אל תרוצי כל כך מהר. את צעירה, לא, אל תרוצי. אני מכיר הרבה כמוך שנלחצים, מגיעים לגיל 31, יש לך עוד זמן, תמתיני. מאחר וכן נמצא משהו שמפריע לך, אז כדאי שתמתיני עם זה, תתנעקי מזה, וגם אם תרצי, אז לפחות שיצליח לך הדבר. אלינור, שיהיה המון בהצלחה, אני מקווה שתקחי ככה את הטיפים של יצחק למקומות טובים. בעזרת השם. אוקיי. תודה רבה שהתקשרת אלינו, ערב טוב. שלום רב לאורנה. שלום. שלום אורנה. ערב טוב. שלום. מה שלומך אורנה? ערב טוב. ברוך השם. יופי, השבח לאל. שאלתך? כן. רציתי לברר בקשר לזוגיות. אוקיי. אנחנו נשואים, אני ובני נשואים 18 שנה, יש לנו 4 בנות. שיהיו בריאות. תודה. ובזמן האחרון יש לנו מריבות בבית. יש קצת מריבות בבית? קצת הרבה. קצת הרבה. דיברתם על גירושים? כן. מי? את דיברת או הוא? בעלי. בעלך דיבר על גירושים. את אישה עובדת? או שאת בבית כל הזמן? אני עובדת. נו, אישה מקסימה. אז את רוצה שאני אפתח ואני אסתכל? כן, בבקשה. בסדר. אוקיי, הנה אנחנו נפתח את ספר הזו. אני אפתח עבורך. שומעים שאורנה קצת נרגשת, אז אתה ככה בוחר בקפידה את קצת הרבה נרגשת, בוא נפתח ונראה כי... אני מתרגשת. ובסדר. עוד רגע. מכיוון שבא שלומר לך, את המלכה המקושטת ונערותייך ביופי, מתעסקת להיכנס בהם בכל אלה, למכניס אליך ולחסידים של חותם הנושא, דברי אהבה ביניהם כדי לחבר אותם כאחד, ולהיות שניהם בשלמות אחת ובחביבות. שלמה וכל אלה שאמרו עליו ושבח עליו דרך חזק ממכל אשר יהיה לך דרך זו היא למעשה לך בתחתון בכל אשר דרך. אורנה, את חושדת?
קצת. בזמן האחרון, כן, כן, כן. הוא אמר לי כמה דברים, אז זה בגלל זה. אוקיי, הבנתי, אוקיי. אני פשוט בודק את הרקע. אני לא אוהב לראות מיד את הדברים, אבל... למען אלה זאת בזוגיות שנמה בתחתוניהם בשלומו וזיווג אלה המלכה וזיווג של חדפים ולא שלמה היא ויכנסו לחופתם בכל אשר אין הדרך זה כדבים של חותם לעשה לך זה מינימום אותם ומעשה להם הדרך זה כדבים של חותם. הבעל שלך הוא מנהל משהו או עצמאי? לא. הוא לא מנהל? הוא שכיר. שכיר, אוקיי. ואומרתו בחשר אלה מרסה לך תביא ברוך שנה זמן אותו בכל שירי בעולמות אלה ונראה פירוד ובוא ראה הקדוש ברוך הוא מזיווג הזה. תראי, יש התערבות חיצונית, אוקיי? אני לא אגיד שיש בגידה באופן מלא, אבל אני אגיד שיש התערבות חיצונית, זאת אומרת גורם שלישי מבחוץ שיוצר את כל המצב הזה. וכנראה שזה, אני לא רוצה, את יודעת, זה יהיה יותר מדי בומבסטי להגיד שזה התערבות של אישה, כשלא עשיתי ממש פתיחה מלאה. אבל אני יכול להגיד לך שמישהו מתערב מבחוץ ונותן לו ביטחון עצמי גבוה, שמהביטחון העצמי הזה הוא יכול לרשות לעצמו, להגיד לך שהוא רוצה להתגרש והוא רוצה לעזוב, וזה מה שמוריד אותך יותר ויותר, וככל שאת, נקרא לזה אולי בהגזמה, משפילה את עצמך למענו, ככה הביטחון שלו עולה יותר. זאת אומרת שקודם כל כדאי שתנסי להיות שווה אליו, שווה בין שווים מה שנקרא, ולא לתת לו להיות זה שקובע ומחליט את הדברים. הביטחון שלו, כמו שאמרתי, בא מבחוץ. כדאי שתבדקי קצת יותר לעומק. אפילו תצרי איתי קשר, אני אנסה לעשות משהו מחוץ למיקרופון. ואני אראה מה אני יכול לעזור לך כדי... אתם נשואים על פי דת משה וישראל? כן. יופי, אז יש לי הרבה אפשרויות שזה ככה, ואני אנסה מאוד מאוד לעזור לך, גם כי יש לך 4 בנות, שזה מה שנקרא בית שלם בישראל. נכון. בסדר? אז תנסי להיות איתי בקשר מחר. אורנה, בואי תמתיני על הקו, ואופיר בהפקה ככה ייתן לך את הדרך לעשות את זה, בסדר? ואני אעזור. רק בשורות טובות, תודה שהתקשרת. אמן. תודה לך. ערב טוב. ונגיד גם לכם שאם אתם רוצים ליצור קשר גם אתם עם יצחק, שלא דרך השידור, אפשר לעשות זאת ב-09-744-2044, ואם אתם רוצים לשאול אותו שאלה ולקבל תשובה כאן ועכשיו בשידור שלנו, גם זה כמובן אפשר, 04-67-6722, וגם בפייסבוק, קבלה מעשית יצחק מזרחי. אכן כן. תראה, יש לי לפעמים בעיה להגיד דברים שכמו יש לו בת זוג, או יש מישהי שעושה לו דברים או דברים כאלה, כי אני אוהב את זה לעשות בפתיחה מלאה. זאת אומרת, ממש לבוא עם דברים בדוקים לעומק, למרות שאני רואה מה הכיוון כאן בפתיחה, זה נקרא פתיחה קצרה. אני רואה מה הכיוון, אני רואה באמת את כל הדברים צריך לראות. אבל להגיד את זה, בכל זאת, אתה יודע, אנחנו לא 3 מאזינים, אני יודע שיש מאזינים מכל העולם, ממש מכל העולם, אני יודע. ויש לעשות זאת בזהירות הנדרשת, וגם לקחת בחשבון שהכלים שאתה משתמש בהם כאן ברדיו, בסופו של דבר, הם לא אותם הכלים שאפשר לעשות בפגישה 1 על 1, או כמובן. ודרך אגב, שאני אומר כל העולם, אני מתכוון לזה, כי מתקשרים אליי מארצות הברית הרבה, וגם שמעו אותי אומר פעם קודמת שאני מגיע באוגוסט, בתחילת אוגוסט, אז כבר הם מתחילים להתקשר אליי. יפה. יפה מאוד, אז כן, אנחנו נגישים באתר האינטרנט שלנו 96fm.co.il מכל נקודה בגלובוס, וגם באפליקציות הסמארטפון השונות, אז היום אפשר לעשות הכל, הטכנולוגיה מאפשרת לנו. יפה מאוד. טוב, אנחנו ניקח עוד הפסקה קצרה לטובת הפרסומות, ומיד נחזור עם עוד שאלות שלכם, וגם על כמה נושאים מעניינים שאנחנו רוצים לשוחח עליהם. תישארו איתנו. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. שאהבתם עלינו, חוכמת הקבלה המעשית, כאן ברדיו כל רגע 91.5 ו-96 FM. על הקו ממתינה שרית. שלום שרית. שרית, שומעת אותנו? כן, ערב טוב. ערב טוב. עכשיו אנחנו שומעים את שרית, ואנחנו נשמע את שאלתך. רציתי לברר לגבי זוגיות, שאלה ראשונה, ושאלה שנייה לגבי הבן שלי. אנחנו משום מה
בשנה האחרונה לא כל כך מתקשרים, יש המון מריבות, גם נולדה לי נכדה, והם לא רצו שאני אראה אותה. מה? שמשמרו. מה זאת אומרת לא רצו שתראי אותה? הם אסרו שאני אראה אותה, אני לא ראיתי אותה. המריבות הן בגלל כסף או משהו כזה? לא. לא, אוקיי. אז קודם כל אנחנו יודעים שאין לנו כאן בעיה של... כי בדרך כלל מריבות על כסף. את גרושה או פרודה או משהו? כן, גרושה. גרושה, אוקיי. כמה זמן? 10 שנים. הבנתי, אוקיי. יש לי את השם של הבן, אני לא אגיד, אבל השם השני שלו זה על שם סבא או מישהו? לא. השם השני שלו, יש לו 2 שמות, כמו שאת... נכון, לא. לא על שם אף אחד. לא על שם אף אחד, אוקיי. בוא נבדוק. טוב, שרית, אנחנו נפתח כאן, יצחק עכשיו יקרא בספר הזוהר, בסדר? הקשר שלך עם קלתך בסדר או ש... לא. לא. פשוט הכל שמה הפוך. הכל שווה, כן. היה קשר נהדר לפני כן, והיה משהו, קשר מאוד מיוחד, ופשוט בשנה האחרונה נהיה הכל טוב ובואו. יחד הולך אתכם והייתי אלא יושבת עמכם, ועכשיו אתם לדרככם ואני לדרכי אפרוש מכאן בדבריי. זה כבר על התחלה. אחת הייתי הולך איתכם, הייתי יושב עמכם, ועכשיו אתם לדרככם ואני לדרכי. זאת אומרת, זה כבר על התחלה אומר שיש פרידה מאוד מאוד קשה, כי כל אחד לדרכו, זה ממש מה שנקרא לחתוך. פתח ואמר, אי לשיר המעלות לשלמה, אלא אדוני לך ויבנה בית, ושווה עמלו ובונים בו בכל אשר דרך, זוהי כל אשר נותן אותו, ונותן אלה דרך הזקבים שלו חותם ולעשה לך דרכים, אלה דרך כל אשר דרך הזקבים שלו חותם ולעשה לך. נתן הנביאה וכל אשר הביא הדרך זה. תראי, קודם כל זה מישהו מסכסך. מישהו נכנס באמצע ומה שנקרא זורע ערס. אוקיי. ומפזר ערס. אחד וכל אשר נותן אל אדם, וכל אשר די או קנו מביתו, ונותן אל הדרך זה כתיבים שלו חודם לעשה לך שירים להם, או לא תיכלים, חסמים שלו חודם לעבוד, אל הדרכים אלה בהם. תגידי, כשהיה לכם קשר טוב, הרגשת שניצלו אותך שמה? לא, לא. פשוט אם הייתה נתינה, זו הייתה נתינה מכל הלב. זה היה קשר מאוד מאוד מיוחד, קשר מאוד חם, איך אומרים? זה קשר מעבר לקשר רגיל של הורים ילדים. קשר של אמא וילד. אבל משהו מאוד מיוחד, אפילו להרים טלפון, לשאול אם הכל בסדר, כי יש תחושה שמשהו לא בסדר. הבנתי. זה התחיל בגלל משהו מסוים? כן. נראה לי ככה, כן, אני אגיד לך משהו, לפי מה שאני רואה כאן, שהדרכים שלכם נפרדו בגלל שנכנס מישהו שאו סכסך, או הסית, או משהו כזה, והוא לא היה צריך הרבה לעשות, הוא רק התחיל, וזה יידרדר והמשיך הלאה. יכול מאוד להיות שזה משהו מהצד של האישה שלו, של הבן זוג, של הבן שלך. אוקיי. יכול להיות שזה מהצד הזה, שם מישהו הסית והצליח להניע את הבן שלך ממך. נאמר לי שיש שם קצת קנאה בגלל הקשר המיוחד. לא קצת, הרבה. אבל גם כשהם היו בקשר אני נתתי להם את המרחב ועזרתי המון והייתי איתה בקשר מאוד טוב. לא נתתי שום סיבה. את אולי שמרת על כל הדברים האלה ברמה שאת חושבת שזה יהיה בסדר, וזה נכון מצידך. את, כמו שאומרים, נתת מרצונך, עצמת עין כשהיה צריך לעצום עין, לא שמעת כשלא היית צריך לשמוע, אבל בכל זאת, כנראה שהכניסה שלך או הקשר שלך עם המשפחה של הבן שלך גרם לקנאה רבה מהצד השני. דבר שהניע אותם לסכסך ולגרום למצב כזה של פיצוץ, עד כדי כך שאם אני מתחיל את הקריאה בפתיחה, כן, זה אתם הייתם הולכים כל אחד בדרך שלו, הוא יושב עמכם ועכשיו אתם לדרככם ואני לדרכי. זה אומר הפרידה היא פרידה מאוד מאוד קשה. זה משהו שקשה לגשר על זה אפילו. אבל זה קשה וכואב, אני מאוד מקווה אני מקווה את עצתך בעניין. ניסית לתפוס את הבן שלך לשיחה?
הוא לא מעוניין. הוא לא מעוניין. יש לך מישהו שיכול לתווך ביניכם? דיברתי עם אבא שלו, עם אחותו. שידברו איתו? כן. ומה הוא אומר? הם לא מוכנים להתערב. למה? פשוט כי הוא לא מוכן לשמוע מה הוא טוען שעשית לו? אין דברים מסוימים. אם זה קשור לגבי החתונה, אם זה קשור לגבי הנכדה, כל פעם זו סיבה אחרת. זה לא משהו קונקרטי שאפשר להגיד שבגלל זה זו הסיבה וסוף העולם הגיע. תראי, יש משהו שניתן לעשות בין אמא לבן. זה פעולה שאת צריכה לעשות אותה לבד. אני מעדיף לתת לך את דרך הפעולה הזאת, להסביר לך איך לעשות את זה, לא דרך המיקרופון. זה פעולה שהיא פעולה קבלית מאוד ידועה למי שהוא יוצא מרוקו, איך בחזרה להחזיר את הקשר עם הילדים. זה משהו מאוד עתיק יומין. אני מעדיף לספר לך איך עושים את זה טלפונית. תרימי לי צלצול מחר ואני אגיד לך בדיוק מה לעשות. יש לך תמונה שלו אני מניח, מן הסתם. אוקיי. וגם של קלתך? כן. אוקיי, אז תרימי לי צלצול מחר, ובעזרת השם אני מקווה שאני אסביר לך מה לעשות, ואת תחזרי להיות בקשר ותראי את הנכדה שלך. כי זה מאוד קשה. כן, כן, אני... תשמעי... אני לא יכולה להעביר אותו על סדר היום. אני יורדת במשקל, אני יודע מה זה... אני יודע מה זה, גם לי יש נכדים, וכשהילדה שלי התרחקה קצת מהבית, אני ראיתי איך אשתי מגיבה, ואני יודע שזה מאוד קשה. אני יודע. שרית, תמתיני על הקו ואת תקבלי את האמצעים ליצור קשר עם יצחק, בסדר? אוקיי, ומה לגבי הזוגיות? אנחנו קצר לנו הזמן, אז אנחנו נסתפק בדברים האלה, בסדר? בסדר? אוקיי, בשמחה רבה. תודה, בשורות טובות, בשורות טובות. שלום שלום, אנחנו, יצחק, בכל זאת אולי תתן איזה מילה, השארת אותנו קצת מסוקרנים, זה משהו שעושים באמצעות אמירה, באמצעות חפץ, בלי להיכנס לפרטים מיותרים? לוקחים את התמונה ועושים איתה פעולה מסוימת שקושרת רגשית פתאום את הילד, פתאום הוא יתחיל להרגיש שהוא רוצה את אמא, משהו בסגנון הזה, לא כילד קטן אלא כקשר אמאי, הוא ירצה את החלק האמאי שבאמא ולא את הכעס והמלחמה והכל. אבל אני אגיד לך משהו, זה משהו שאני הולך לכתוב אותו בספר הבא שלי. יש לי כמה ספרים שהוצאתי, אז זה הולך להיות כתוב בספר הבא, אז אני מעדיף להגיד לה את זה באוזן שתעשה את זה, ובדיוק אנחנו נהיה סבלניים. בדקות המעטות שנותרו לנו עד לסיום השעה הראשונה, יש לנו עוד שעה כמובן, בואו נדבר קצת על כל הנושא של כיסוי ראש. כן. מבחינת הדת כמובן. מישהו, יותר נכון, מישהי התקשרה ואמרה לי, תגיד לי, איך אתה פותח בזוהר בלי כיפה? אז אני צריך להסביר. ראשית, אין חובה לגבר בכיסוי ראש. יהודי לא חייב בכיסוי ראש. נקודה. בשום מקום. לא צריך לא כובע. גם לא בית כנסת? ולא כיפה. בשום מקום. בשום מקום. זה מנהג. עכשיו, המנהג של הכיפה זה בכלל מנהג אשכנזי. זאת אומרת, הוא הגיע ממזרח אירופה, בתקופת ימי הביניים, כל קבוצה או שבט או דת היה להם כובע מסוים שייחד אותם. זאת אומרת, היו כאלה, האצילים הלכו עם צילינדרים, הימאים היה להם כובע עם שפיצים, לכל קבוצה היה את הכובע שלהם. וליהודים היה כיפה שסימל את היהדות. זאת אומרת, זה יהודי, יש לו כיפה. וזה המשיך הלאה, כמסורת, כמנהג, אבל אין שום מקום בתורה שכתוב את זה. למשל, בצפון אפריקה, אין את הדבר הזה כיפה. כולם היו תרבושים, אבל גם לערבים היה תרבושים. זה לא משהו שהוא... יוצא דופן. בדיוק, לא היה שם כיפה בכלל. זה בא כמו שאמרתי, ממזרח אירופה, ונכנס כמנהג אצלנו. זה בסדר, אבל אין אגב, האם אנחנו יודעים מתי היה השלב שבו זה הפך להיות משהו שרווח גם בקרב יוצאי מדינות אפריקה, והיום אתה יודע, אתה לא יכול להיכנס לבית כנסת מבלי שמישהו ייתן לך כיפה או לבית קברות או לכל מקום שבו מתקיים איזשהו טקס דתי כזה או אחר. תראה, כשאני נכנס לבית הכנסת, סתם אני אתן לך דוגמה, ומישהו מגיש לי כיפה, אני אומר לו, זה חובה? אז ישר הוא מסתכל, מחייך, אומר, תשמע, אני שם כיפה כמובן בבית הכנסת, אבל זה כי אני מכבד את האנשים. הקדוש ברוך הוא לא צריך את הכיפה שלי, אני לא צריך לעשות הפרדה ביני ובינו, נהפוך הוא.
יש אנשים שאומרים, אתה שם כיפה כדי להבדיל אותך מלמעלה, מהשמיים או מאלוהים. זה לא נכון, אני צריך להתחבר אל הקדוש ברוך הוא. לא להתנתק ממנו ולשים לי מכסה. ויש הרבה אנשים שיש להם כיפות וכובעים וזקנים והכל, והם תחת חקירה או במעצר בית. כמו שכבודו יודע. אז כיפה לא עושה את הבן אדם. הבן אדם הוא בן אדם, וזה לא משנה הסממנים החיצוניים שלו, כמו שיש אנשים שהולכים עם 4 כנפות הציצית בחוץ, כשהארי הקדוש טען שזה אסור לעשות, כי זה להתגרות בשאר. אז מצד אחד מביאים ציטוטים של הארי, אבל מצד שני עושים הפוך ממשהו. אוקיי, אז שברת לנו איזשהו מיתוס בעניין הכיפה, ואתה תשבור עוד אחד, אני כבר ככה ארמוז למאזינים בשעה הבאה. אם אתם חושבים שאתם יודעים מאיפה הגיע המגן דוד, שאותו אתם כמובן כל כך מכירים מעצם היותכם יהודים, או חיים במדינה הזאת גם אם אינכם יהודים, אז תחשבו שוב, נאמר כך. אז יפה, זה יקרה בשעה הבאה. אופיר מור יוסף מפיק אותנו, יצחק מזרחי כמובן כאן באולפן, אני חן ביאר, 09-744-2044, מספר הטלפון שלך יצחק, 04-67-67-222, מספר הטלפון שלנו כאן באולפן, חדשות, פרסומות וחוזרים. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. שעה שנייה של חוכמת הקבלה המעשית ברדיו כל רגע, 91.5 ו-96 FM, גם באינטרנט, 96fm.co.il, וגם בטלוויזיה, ערוץ 87 בהוט, 71 ב-yes. יצחק, מה שלומך? השבח לאל. יפה מאוד, אז גם בשעה הזו אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר, לעלות לשידור, לשאול שאלות, 04-67-67-222, זה מספר הטלפון שלנו, אופיר מור יוסף בהפקה מחכה לשיחות הטלפון שלכם, גם בענייני חלומות, גם בענייני עין הרע, גם סתם שאלות שאתם רוצים לשאול על החיים שלכם ולקבל תשובה מעולם הקבלה, הכל הולך. 04-67-67-222, מספר הטלפון שלך יצחק לקביעת פגישות אישיות ב-09-744-2044, וגם בפייסבוק כמובן, יצחק מזרחי, קבלה מעשית. אני חן ביאר, עד השעה 11 אנחנו כאן ביחד, הבטחנו, ולכן נקיים בהמשך. אנחנו נשוחח על המגן דוד ונשאל מאיפה זה מגיע, הסמל הזה שכל כך מזוהה עם העם היהודי. גם כמובן נסיים בטיפ מעולם הקבלה שכל אחד יכול ליישם בחייו הפרטיים, ואנחנו ננסה להספיק הכל ככל שיותר לנו הזמן. יפה. שלום לרויטל. שלום וברכה. ערב טוב. ערב טוב. אני רוצה לבדוק לגבי אחי. אוקיי. אחי שמו, אתה יודע את השם שלו? כן, אני רואה את השם, אני רואה גם את התאריך לידה שלו והכל. נכון. אני אשאל אותך שאלה, את הקשבת לתוכניות הקודמות שלי? לא לכולם, באמת שאני מאזינה קריאה שלכם. אוקיי, אז ברוכה הבאה. כי באחד המקומות בתוכניות שדיברתי גם על נושא השמות, על היהודים, נכון? יפה, את רואה שאת בעניינים. נמצאים באותה מילה. יפה, אז הנה, זה מעכב זוגיות. יפה, כשיש שני אותיות קודש בשם, זה מעכב זוגיות. זה גם י' וגם ו' וגם ה'. אז במקרה שלו יש שתי יהודים, אז כבר אנחנו, איך אומרים, בראשיתה של עקבה. בואו נמשיך הלאה. אני מבין שהשם השני שלו זה על שם סבא או מישהו. נכון, בדיוק. יופי, אוקיי. אז בואו נעשה לו פתיחה ונראה אם מעבר לזה יש עוד דבר מה שעושה. מהו המורים וכולם, אלא רבי אליעזר וכל אשר פתח אל השכינתי לך, וראיתי שהרי אתה רואה בין האדם צדיקים הם. צדיקים ונותנים אלה וכל אשר מראהו. הוא מראהו טוב? כן, כן. את יודעת מה זה מראהו טוב? כן. בעברית הפשוטה זה חתיך. חתיך, הוא חתיך. יפה, אני רואה. אתה מכיר אמא שתגיד על הבן שלה שהוא לא חתיך? לא, זה האחות קודם. זה האחות ו... האחות, סליחה. גם אחות. לא, יש כאלה שאומרים, הוא בסדר, אתה יודע. לא, הוא בסדר, ברוך השם. אוקיי, בחינה, וכל אשר מסתתרים בהם בתוכם, ויהיה בסתימות והם בגלויים, מפני שיש שכינה, אלא קרובים להם, וכל אשר מעשה להם דרך, זו היא בהם חושב לחזק, ובדולח חזק, ומשלחותו לחצה. שכינה זו לך, וכל אשר יעלה, וכל אשר תחזק, ומשלחותו לעשה להם. שכינתה היא השכינה אשר עומדת, היא בפרסי, וכל אשר מעשה לך בדרך זו. סתימות בגלוי. היה לו זוגיות מעל שנה? נכון, היה לו והוא נפרד לפני כמה חודשים. הבנתי. נכון. אז תקשיבי, בואי, אני אגיד לך משהו. קודם כל, יכול להיות שהעקבה נובעת באמת, כמו שאמרתי, מהשם. כן. ימתין עוד קצת, אם הוא רוצה להוסיף שם זה יהיה מצוין, ממש מצוין, כי בכל זאת הוא הולך לחיות עם בת זוג כל החיים, אז כדי שהוא ימצא את בת הזוג הטובה לו,
הראויה לו והנאה, שתהיה נאה כמוהו, כדאי אולי שהוא יוסיף שם. לא ייגע בשמות הקיימים, אבל יוסיף שם כדי, כן, בדיוק, כדי לפתוח באמת הדלת, שעריו די פתוחים, אין כאן משהו שהוא, אני יכול להגיד לך, עשו לו, לא עשו לו, סגור לו, לא, ממש לא. כי בשאר הדברים בחיים אני מבין שהוא רץ קדימה ואין לו בעיה. ולגבי פרנסה, כי הרגע הוא גם מובטל הרגע. תשמעי, חלק גדול בארץ מובטלים, אבל אני לא רואה שיש כאן משהו שהוא... תראי, אם יש לו דברי קודש שיוציא אותם, שזה דבר גם כן חשוב בפני עצמו, תמיד, כולם, כל אחד. מי שיש לו דברי קודש עליו, להסיר. אם יש לו איזה טבעת או משהו, אני כבר נתקלתי במישהו שאמר לי, תראה, יש לי טבעת של אנה בכוח. ואז שאלתי אותו, ואיפה אתה בדיוק דוחף את היד הזאת שאתה בשירותים? ואז הוא נבהל. תשאיר את השאלה. בדיוק, אז הוא נבהל ואמר, איך לא חשבתי על זה. אז אם יש לו דברים כאלה, דברי קודש עליו, שיסיר אותם, ואני לא רואה משהו שבאמת יעצור אותו. אני לא אתקדם קדימה. הוא גם ימצא עבודה וגם זוגיות וגם הכל. תודה רויטל. אוקיי, תודה רבה. בהצלחה. ערב טוב. יפה, תזכיר שוב ככה בקצרה את נושא החוקיות כאן של האותיות. אמרנו שני יהודים, זה בגלל שתי אותיות קודש, נכון? תראה, באופן כללי, שתי אותיות זהות בשם יוצר מצב של בעיה בתחום הזוגיות. כשיש שתי אותיות קודש בשם, אז זה בכלל עושה בעיה גדולה. גם למצוא זוגיות זה עושה בעיה. אותיות קודש זה י' ו' וה'. אם יש שני ה', אם יש פעמיים ו' או פעמיים י', בדרך כלל אין אנשים שמתקשים בזוגיות. אבל אם יש אותיות כמו לדוגמה שושנה, אז יש פעמיים שין, זה לא חיים קלים. הבנתי. ממש לא. צריכים להתאמץ יותר. הרבה אפילו. לא קצת, הרבה. הבנתי. אז זה החוקיות, אבל אנחנו נדבר על זה גם בהמשך. אוקיי, שלום אהובה. שלום ערב. גם פה יש אגב שתי אותיות קודש בשם. אהובה. את רואה? כבר אנחנו מדברים על זה, אבל יש לך עוד שם, אני רואה הראשון. אהובה? את איתי, אהובה? כן. ערב טוב. שאלתך בבקשה. כן. את רוצה לבדוק התאמה? התאמה, נכון. כן, את פרודה, גרושה... גרושה. גרושה, אוקיי. אתה רואה? שתי אותיות קודש, שתי אותיות בכלל הם בעייתיים. טוב, אז קודם כל, לפי מה שאני בודק כאן על תאריך הלידה שלך והשם שלך, אני קיבלתי שתי שמות כאן. את, מה שנקרא, מיסטיקנית בפוטנציה. את יודעת מה זה? יש לך יכולות רוחניות מאוד גבוהות. אני לא יודע, אמרו לך את זה. אני לא יודע מה את עושה עם זה. אני לא עושה עם זה. חבל. את יודעת, יש אנשים שלומדים שנים בשביל לקבל קצת אינטואיציה, ויש כאלה שמקבלים את זה מתנה ולא עושים עם זה כלום. אבל אוקיי, אולי עוד לא הגיע הזמן. נחכה עם זה עוד קצת. תראי, בדקתי את הנושא הזה של ההתאמה הזוגית שלך. כן. ויש התאמה. יש התאמה, אפילו הייתי אומר התאמה טובה. כי הבחורצ'יק הוא בחור חכם. חייו לא קלים, הייתי אומר ככה, יכול להיות שהיו לו כמה תנודות לא קלות בחיים, אבל יש לכם התאמה מאוד טובה, ולך יש השגחה עליונה מעבר לזה שיש לך יכולת רוחנית טובה. אני חושב שהחוסר ביטחון באינטואיציה שלך אומר שאולי את יודעת משהו עליו שהוא מסתיר. אם קיים כזה דבר, כדאי לפתוח את זה, כי באופן כללי יש לכם התאמה. משהו עליו שהוא מסתיר? יכול להיות שיש איזה משהו שהוא... כמה זמן אתם ביחד? כמעט שנה. כמעט, עוד לא שנה. עוד לא. אוקיי, אז אם את רוצה לברר אצלו דברים באופן גלוי, לשאול שאלות, מה שנקרא שאלות קשות, תעשי את זה, ואין לך ממה לחשוש, כי כדאי לפתוח את הקלפים עכשיו, וכמו שאמרתי, כשאנחנו יודעים הכל על בן הזוג שלנו, יותר קל לנו להיות איתו, ואנחנו יותר שלמים בדרך שאנחנו הולכים. כמו שעוד פעם אני חוזר ואומר, יש לכם התאמה, והתאמה טובה אפילו. יכול להיות שזה יגיע רחוק, אני לא יודע אם זה יגיע לחופה וקידושים, אבל לזוגיות הזאת יש התאמה ויכולת להעניק אחד לשני. כי את גם בחורה מאוד זוגית אגב. יש לך, יום הלידה שלך הוא מצביע על זוגיות טובה. אישה זוגית נקרא לזה.
אוקיי? כן, ועוד שאלה, ומעבר אליו, בקצרה. כאילו זה יהיה כדאי לי לשנות כיוון? מעבר אליו? מעבר מגורים? איתו? כן. אז כמו שאמרתי, כדאי קודם כל לשאול את כל השאלות ולהיות בטוחה שאת רוצה לעשות את זה. בואי תכירי אותו עוד טיפה, תעברי את השנה ואז את יכולה לעשות. תודה רבה, אהובה, תודה ששוחחת איתנו. עכשיו יצחק, הגענו לרגע שאני ככה מאוד מחכה לו, כי אני כבר מסוקרן, שאלת מגן הדוד. אוקיי, אז כל יהודי טוב שאתה שואל אותו, מגן דוד על שם מי? הוא אומר באופן טבעי, דוד המלך. דוד המלך, יפה. אז ובכן, לצערי, זה לא דוד המלך. ומגן דוד הוא סמל הודי, הוא בכלל לא סמל יהודי. אנחנו אימצנו את זה. הסמל הזה, מגן דוד, יצא לפני, זאת אומרת, ראה אור לראשונה, נאמר, לפני כ-6,000 שנה. אגב, אתה אומר סמל הודי, סמל שמגיע מהדת? מהדת ההודית. דת ההינדו, מה שנקרא. אני יכול להגיד לך, אגב, כמו רבים אחרים, טיילתי בהודו, ובאמת רואים שם הרבה מאוד, ככה, על הבתים, מגן דוד. כן, נכון. וזה לא יהודי. מאוד נפוץ. וזה לא יהודי. ממש לא יהודי. הסמל הוא סמל הודי, והוא יצא לפני כ-6,000 שנה בערך, והוא סמל שיצא, גם יצאו באותה תקופה, הצלב קרס, שזה לא של הנאצים, ממש לא, והאינג והיאנג, שזה, מישהו מכיר את הפילוסופיה הסינית, היא אימצה את האינג והיאנג. אז שלושת הסמלים האלה יצאו בערך לפני 6,000 שנה. היהודים אימצו את המגן דוד. עכשיו, מה זה אימצו? בתקופת רום ימי הביניים, היה אחד שנקרא דוד אלרועי, והוא היה נביא שקר. הוא זה שהכניס ודחף את המגן דוד אל תוך היהדות כסמל מיסטי. וכמובן שקיבלו את הסמל הזה, דרך אגב הוא היה קורדי. סתם ככה. אגב, אתה אומר דחף כסמל מיסטי, מה הוא ככה... הוא ראה בסמל הזה, כי אם אתה מסתכל, גם האינג והיאנג וגם הצלב קרס וגם המגן דוד, מסמלים את הזרימה בטבע. ותסתכל, הצלב קרס הוא בצורה עגולה ומתמשכת, אותו דבר גם האינג והיאנג, שזה מחבר גם את השחור והלבן. נכון. ודרך אגב, לשני הנקודות בתוך האינג והיאנג קוראים פקווה, פה וקווה, שזה מסמל שבכל אחד יש גם קצת מן השני. והמגן דוד בעצם בא לסמל את כל כיווני השמיים. האדמה, השמיים וברזל, עץ, מים ורוח וכל הסמלים האלה שסימלו בעצם את יסודות היקום. עכשיו, בא דוד אלרועי והכניס את זה לתוך היהדות כסמל מיסטי. הוא בחר בסמל הזה, זה הכל. למה דווקא זה? אני לא יודע, אבל הוא זה שהכניס את זה, והתברר אחר כך שהוא גם נביא שקר, כי הוא טען שהוא המשיח וכו' וכו'. הסמל נשאר והמשיך לרוץ עם היהדות. רבים בשלב מסוים יחסו את דוד, מגן דוד, לדוד המלך, כן. והתחילו לנסות לחפש גם את ההתאמה, אם זה בתורה ואם בכל מיני מקומות, ואתה יכול למצוא בתורה את המילה מגן דוד, אבל זה לא הסמל הזה. מגן זה מגן, זה לא, אין כאן כמו חרב דוד. מגן שמשתמשים בו בקרב. בדיוק, זה כמו חרב דוד. אבל הסמל עצמו הופיע ביהדות לראשונה בתקופת ימי הביניים, כאשר דוד אלרועי הוא היה זה שדחף את הסמל. תשמע, הצלחה מסחררת. ממש. אי אפשר להתווכח. ממש. יפה, כן, אמרתי לך שראיתי זה ככה בכל מיני מקומות. אמרתי ביהדות, אגב, הסמל היחידי שהוא רק שלנו, זה סמל המנורה של 7 הקנים. זה הסמל היחידי שהוא נטו של היהדות, ואגב, אף אחד לא לקח את זה, אף אחד לא יעתיק את זה מאיתנו. שלא הושאל משום מקום אחר. משום מקום. כל השאר חמסות וכל הדברים אנחנו כבר דיברנו, ובהמשך אולי נדבר עוד פעם למאזינים החדשים. יפה. כן, האמת, סיפרתי לך שככה ראיתי את זה בכל מיני מקומות בהודו, ובאמת יש תגובה הרבה פעמים קצת של חוסר הבנה של הרבה ישראלים, בעיקר שרואים את זה אחד ליד השני ביחד עם צלב הקרס, שזה אתה יודע, פתאום זה ישר דבר שתופס את העין ומותיר אותך קצת לא מבין למה, מה אתה רואה. ואז אתה מחפש את המזוזה ליד. אז הנה, עכשיו אנחנו מבינים, מעניין מאוד הדברים שאתה
מספר לנו. דרך אגב, אני מרצה על הנושאים האלה גם באוניברסיטה, בכל מיני מקומות. זה לא משהו שאני... זה חומר שהוא מחקרי של הרבה שנים, ומה לעשות, אני התמחיתי גם באמונות תפלות, ואני מרצה בנושא הזה גם, כן? ככה שאלה דברים בדוקים, לעומק. ואנחנו מדי פעם גם נביא כאן עוד כל מיני אמונות תפלות ודברים מהסוג הזה. נכון. 04-6767-222, זה מספר הטלפון שלנו כאן באולפן, מספר הטלפון שלך יצחק, 09-744-2044. בפייסבוק, יצחק מזרחי, קבלה מעשית, פרסומות וחוזרים. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. שבתם אלינו חוכמת הקבלה המעשית ברדיו כל רגע, אנחנו איתכם המאזינים. שלום חיים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. שלומך חיים? ברוך השם, הכל טוב. יופי, השתבח שמו יום יום. השתבח השם לעד. אמן. כן חיים, בוא תגיד לי. שאלתך ידידי. אני רוצה לדעת על נושא של זוגיות ועבודה. יש לך זוגיות? אין לי. כמה זמן כבר אין? למעלה מ10 חודשים. למעלה מ10 חודשים. והזוגיות הכי ארוכה, אתה גרוש? לא. הייתה לך זוגיות? היית נשוי פעם? אף פעם. הייתה לך זוגיות מעל שנה? כן. כן. טוב, אתה שמעת מקודם מה אמרתי לגבי השמות? כן. יפה. יש לך עוד שם או רק חיים? בברית כשעשו לי, קראו לי גם ויצמן, אבל לא משתמשים בזה. לא, אבל זה מופיע בתעודת זהות? לא. בשום... רק קראו לך, זה הכל. כן. רק נאמר שאתה מכוון לפעמיים יוד שיש בחיים. אני מחפש, כן, בדיוק. אני חושב שזה... אם אנחנו בודקים את זה לעומק, תראה, אתה אמור, לפי התאריך לידה שלך ולפי השם שלך, אתה אמור להיות בחורצ'יק עם מזל. אני חושב שאם לא היית נשוי אף פעם ואתה לא נער, אני חושב שאתה רוצה בכלל... חיים ירד לנו מהקו, אני חושב שהוא לא אהב את התשובה אולי. לא, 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 אתה התנתק לו, אבל... הנה אופיר מנסה להחזיר אותו. בכל מקרה, אם אתה מקשיב, אז כמו שאמרתי, אתה כבר לא נער, והרבה יותר מנער, ויותר מבוגר ממני אפילו. ואם לא היה לך זוגיות אף פעם, אני חושב שזה הבעיה בשם שלך, וכדאי יכול להיות גם שהשם בכלל הוא שם של מישהו, אז בכלל אין לו שם. כדאי להוסיף שם. הנה חיים חזר אלינו בדיוק ברגע הנכון, חיים? כן. יפה. אוקיי, נעלמת לנו לרגע. בזמן שככה ניסינו להחזיר אותך, יצחק אומר קודם כל שיכול להיות שהבעיה שבאמת של שתי האותיות היוד היא מה שהקשתה לך עד פה. עוד שאלה קטנה, חיים, השם חיים זה על שם מישהו? לא. לא, סתם חיים או חיים ויצמן? יכול להיות שנראה, יכול להיות בעל חיים ויצמן נשיא שהיה פעם. כן, אני יודע, בגלל זה אני אומר, זה גם בדיוק בתקופה שלך. תשמע, אני חושב שזה על שם חיים ויצמן. אני הייתי מציע לך להוסיף שם. אתה רוצה זוגיות בשביל ממש להתחתן, להקים בית? כן. אז תוסיף שם, ידידי. תוסיף שם, ואני מקווה בעזרת השם שעם השם שאתה תוסיף, אם תרצה להתייעץ לגבי השם, אם יש לך 2-3 שמות אפילו, שאתה מתחבר אליהם ותרצה להתייעץ, אתה יכול או לכתוב לי למייל, או לכתוב לי בפייסבוק, אני אבדוק את זה, אני אגיד לך מה מהם הכי מתאים. אבל לדעתי חיים, תוסיף שם, ואתה תראה שאתה צ'יק צ'ק תיצור מצב זוגי, וגם בעזרת השם אולי תגיע לחופה וקידושים. בעזרת השם. אוקיי? תודה רבה חיים. מה עם תעסוקה? יש לך משהו להגיד ככה בזריזות התעסוקה? במה אתה עוסק? אני לא עוסק עכשיו כלום, אני מובטל. אבל אתה עצמאי או היית... שכיר. הייתי שכיר. במה אתה עוסק? מה המקצוע שלך? באיזה תחום? בנושא של ארגון וייעוץ. לא ממש הבנתי, אבל אם אתה אומר קטונתי. ארגון וייעוץ. הבנתי. כמה זמן אתה כבר לא עובד? כמעט שנה. אז את האבטלה שלך גם כן גמרת. כן. טוב, יש אצלי, יש לך אינטרנט? איך? יש לך אינטרנט, מחשב? לא. לא גולש באינטרנט. יש לך מישהו שיש לו מחשב? כן. תקשיב, יש אצלי באתר, גם מיסטיקנים מעתיקים את זה משם ומחלקים לאנשים, אני יודע, כי שולחים לי לגניזה ואני רואה. יש באתר אצלי משהו שכתבתי לפרנסה. כן. יש קטגוריות באתר שלי, זה האתר שנקרא קבלה מעשית, יצחק מזרחי,
יש קטגוריה שנקרא קמעות וסגולות, ושם בקטגוריה הזאת יש קמעות לפרנסה. יש שם משהו שאתה צריך להעתיק אותו, ולרשום את השם ושם האמא שלך, ותאריך לידתך, קפל אותו, שים אותו בכיס שלך, ואני מקווה שבעזרת השם תמצא לך פרנסה מהר. בעזרת השם, תודה רבה, אני מודה לך. אין על מה, בשורות טובות. ערב טוב. שלום לחורש. שלום וברכה. ערב טוב חורש. ערב טוב מבורך. שלומך? שלומי יוצא מגדר הרגיל, ושלומך? השתבח שמות. תודה לאל ותודה לשואל. אם יוצא מגדר הרגיל... תודה לשואל ותודה לעונה. חורש, אם יוצא מגדר הרגיל, מה בכל זאת מביא אותך אלינו? כן, הגדר. להגיד לך? כן, אני ראיתי מה השאלה. אתה דיברת על אותיות. נכון, נכון. אגיד לך את האמת, אני לא מקשיב לתוכניות האלה. אוקיי. לא, פשוט לא, אף פעם לא יצא לי. זה מנהלה, אתה יודע. אבל כן. אתה יודע, מנהלה מכוונים. נסתרות דרכי השם. בדיוק, נסתרות דרכי השם. שמעתי אותך 5 דקות, מצאת חן בעיניי. תודה, תודה. ויש לי בן 33. אני רואה. ויש לו אותיות אודי, ו' וי'. אוקיי. ויהודה, י', ה'. תראה, בוא, אני אתקן את זה. אודי זה קיצור של יהודה. נכון. יפה. אז בעצם השם שלו יהודה. נכון. יפה. יהודה על שם מי? דודי. יפה. עכשיו בוא נגיד ככה, לבן שלך בעצם אין שם. יש לו שם מושאל. הוא הלווה את השם מהדוד. כנראה. יפה, אז זה נשמה... אני הלוויתי לו... לא, כמובן שלא, הוא נולד ואמר תנו לי את זה. אבל אני אסביר לך חורש משהו. אני הסברתי בתוכניות הקודמות שישנם, זה נקרא נשמות בלי שם. כשאנחנו נותנים שם של מישהו, זה נקרא שם כבוד. ושם כבוד לא נחשב לשם. זאת אומרת, הוא בעצם נשמה בלי שם. עכשיו, גם נתת לו שם שיש בפנים 2 אותיות קודש, שסוגרות בכלל את נושא הזוגיות. אתה מבין? מכל הכיוונים הנער סגור. וזאת הנקודה. זאת הנקודה. הבנתי. זה התקשרתי. הבנתי. אבל שתדע לך, הוא היה חי זה לא חשוב. זה לא חשוב. לא, זה לא חשוב. זה לא משנה. לא חשוב. עליו השלום זה לא משנה. תראה, אסור למחוק חלילה את השם יהודה. ממש לא. אבל מה שכן, אם אודי יוסיף שם, אוקיי? אם אודי יוסיף שם, אתה תראה שהנושא הזוגי שלו ייפתח צ'יק צ'ק. ואני אומר לך את זה, אני בסך הכל עוסק בתחום של קבלה 38 שנים. אתה מלא רעש. שתהיה בריאה ב-10. אני בסך הכל עוסק בזה 38 שנים. ואני יכול להגיד לך שכ-95% מהמקרים שאנשים סידרו את הנושא של השם שלהם, יסתדר להם כל החיים. מקצה לקצה. הייתה לו זוגיות של 5 שנים. ולא יצא. והוא נפרד. כן. והיא התחתנה. בסדר, הם ימשיכו, הוא זה שישאר עם הבעיה של הזוגיות, וזה לא משנה באיזה צורה. אז להוסיף שם. להוסיף שם, ובעזרת השם תתקשר להגיד שהוא מצא זוגיות וגם הולך להתחתן. מה להוסיף? מה ההמלצה שלך? אין המלצה, אסור, רק הוא בוחר את השם. אסור. שמו של אדם גורלו, רק הוא בוחר את השם שלו, אסור לתת לו שם. אז יהיו לו 3 שמות? לא, יהיה לו 2 שמות. אודי זה קיצור של יהודה, אז זה לשם אחד נחשב. אוקיי. חורש, תודה רבה. בשורות טובות. תודה רבה לכם. אין על מה, בשורות טובות. אוי, קטענו קצת את חורש. לא, הוא רצה להגיד תודה, זה בסדר. שאלה בעניין הזה, בגלל שהנושא של השמות חוזר כאן. קודם כל, האם מראש לא היית הולך בכלל על שם שהוא שם כבוד, אלא כשם שני? רק שם שני נותנים שם כבוד. רק שם שני. רק שם שני, כי הוא בעצם בא לכבד מישהו. אז הנשמה צריכה את השם שלה. אולי באחד התוכניות הקרובות אנחנו ככה נעמיק בנושא הזה קצת יותר. הבנתי. ואני אסביר את כל נושא השמות בכלל. בדיוק, המנהג של לקרוא למישהו על שם מישהו, תעשו את זה רק כשם שני, לא כשם ראשון. רק כשם שני, בדיוק, לא שם ראשון. שם ראשון לתת שם מה שבוחרים ההורים. יפה, ועכשיו גם בגלל שאנחנו רואים כאן שחוזר העניין של 2 אותיות קודש בשם, זה גם משהו שמראש היית נמנע ממנו? תשמע, אני לא אומר את זה אף פעם, כי כשההורים בוחרים שם, הם צריכים לבחור את זה בהסכמה. אחר כך כשהילד גדל או הילדה ונוצרים מצבים של בעיות, אז הם אלה שיוסיפו.
אבל לפעמים השם עם שתי אותיות הקודש, בכל הילדות, ינקות, או תקרא לזה מה שאתה רוצה, שומר עליהם בעצם. אז יכול להיות שהשם שומר עליהם, מגן עליהם, אבל כשמגיעה התקופה של הזוגיות, אז הוא גם יוצר בעיה, אתה יודע, זה כמו שאתה בתוך הבית סגור, הבית שומר עליך, אבל בשלב מסוים אתה רוצה לצאת, אז צריכים לפתוח איזושהי דלת. לכן, אז מוסיפים שם. יפה. טוב, הנה, יש לנו כאן על הקו מישהי גם עם שני שמות. סבין מינה, ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. הייתי צריכה פשוט לראות אותך, ולא יצא לי כאילו לראות אותך, אז עכשיו אני יכולה לדבר איתך בטלפון. נו, את רואה גם זה. איפה היית צריכה לראות את יצחק? לא יודעת, כנראה הוא היה גר רחוק, משהו כזה, ולא יכולתי לראות אותו, לא יודעת. אני בהוד השרון. מה, בהרצאה? כן, בגלל זה, בהוד השרון, בגלל זה לא יכולתי כאילו לנסוע. הבנתי, אוקיי. אז אני השאלה שלי... סליחה שאני אומר, סליחה, אבל היום באה מישהי ממוסקבה באופן מיוחד רק אליי, ולחזור מחר בחזרה הביתה. מה אתה אומר? כן, מגיעים מכל מיני מקום. היה לי גם מישהו מברזיל שבא ספיישל בשביל להזמין משהו ולחזור בחזרה. אז אוקיי, את בטח מפתח תקווה, זה קשה יותר. לא. אוקיי, כן סמי. מה אני יכול לעזור? שזה אנחנו פה, סבין, זה בסדר, את לא צריכה להרגיש... השאלה שלי זה זוגיות. אז גם אני הוספתי שם גם כן לפני שנה, ובאמת כאילו אחרי 6 חודשים שהוספתי את השם, באמת אני מצאתי זוגיות, אבל היא לא הייתה נכונה. מה זאת אומרת? היא לא הייתה בנויה. אני מצאתי כן אהבה, אבל היא לא הייתה... לא היה התחייבות. הבנתי. זאת אומרת, מצאת בן זוג, אבל לא בהתאמה טובה. נכון. אבל כן, גם זה יכול לקרות. הרבה פעמים קורה שבאים אליי עם העקבה, ואני מסיר את העקבה, ומוצאים זוגיות וזה לא מתחבר. כי לפעמים הבן זוג שמגיע, גם הוא מגיע עם רקע כלשהו. לא כולם נקיים וממתינים רק למי שהסיר את העקבה שלו. עכשיו, לפי מה שאני רואה כאן, תראי, בתאריך לידה שלה, קודם כל את אישה, בחורה מאוד חכמה. אוקיי? לפי מה שאני רואה. מה הזוגיות הכי ארוכה שהייתה לך? אז זהו, זה הזוגיות הכי חזקה. מעד עכשיו, כאילו היה לי אהבה ראשונה בגיל 16, שזה גם כן משמעותי. כן. אז זה שהתחתנתי לא נחשב, כאילו בשבילי בתוך אהבה, וזה שהיה לי ממש בתקופה האחרונה, היא הייתה מאוד חזקה כמו אהבה ראשונה. כן, זה כמו ילדה קטנה הרגשת. כן, ממש ככה. עם פרפרים בבטן. חבל על הזמן. כן, אני יודע. ואני לא אשקר לך, למרות שזה נגמר לא מזמן, אני עדיין כאילו... חושבת ואוהבת. מה זה? אומרים חושבת ואוהבת. אני רוצה לצאת מזה, כי אני רואה אני לא יכולה לבנות שום דבר, וזה לא אומר שהוא לא אוהב ואני לא אוהבת, וזה מאוד קשה לי. כן, אני מבין, כי את... המספר מזל שלך הוא 2, ו2 זה זוגי, אוהב את הדברים מסודרים, מה שנקרא במסגרת, ולא סתם ככה סטוצים. אז לכן יש לך את הבעיה הזאת. נכון. אבל גם שנת הלידה שלך היא סיכום של 2, אז פעמיים 2, אז בכלל אומר שאת אישה של בית, אשת בית מה שנקרא. כן. יש לך דברי קודש בחזקתך? איזה קמעות או דברים שנתנו לך? כן. מה נתנו לך? תתארי לי. אני פשוט לא רואה אותם, כי זה סגור. דיברנו על הסגור כבר כמה פעמים. מה זאת אומרת? רגע, תזכיר שוב. אולי אני לא מבינה טוב. אוקיי, יש לך קמעה שהיא סגורה? כן. אני לא יכולה לפתוח אותה. זה רק בבית הכנסת ופה ושם שאני יכולה לפתוח אותה, כי היא רשומה בארמית. אוקיי. נראה לי שיש לך השגות לגבי ההוראות שסבין קיבל. בדיוק. אין כזה דבר קמעה סגורה. ככה אני תמיד אומר. עכשיו, למה אין כזה דבר? כי אין בפנים איזה משהו שיברח, נכון? אין שם איזה מישהו קשור או משהו. לא, היא כתובה בארמית. בעל הקמעה יכול לקרוא את הקמעה בעצמו. עכשיו, זה כתוב על נייר או על קלף? על קלף. את יודעת איך מבדילים בין קלף לנייר? כן. זה כאילו, זה אור כאילו של... כן, זה אור, בדיוק. לא של... בהמה כשרה. אומרים את זה, כן. אומרים בהמה כשרה. כן. כן, אז... ואת יודעת בוודאות שזה קלף. כמה זמן יש לך את זה? הרבה זמן. הרבה? כמה? שנים? כן. אני אשאל אותך, אבא שלי היה שואל ככה, עזר לך? זה עזר לי במזוזות, כי דחקה,
קיבלתי גם, כאילו החלפתי מזוזות דרך סופר סתם. לא, המזוזות הן באמת טובות. אני שואל, ואני שמח שיש לך מזוזות טובות, אבל אני שואל, הקמע עזרה לך? כאילו מצאת את הזוגיות הטובה או דברים כאלה? לא. לא. יופי. אז אבא שלי תמיד היה אומר, אם זה עוזר טוב, אם לא עוזר, שים בצד. אז כדאי לפתוח את הקמע כדי לראות. אם את אומרת שיש לך את זה גם הרבה שנים, יכול להיות שהיא קמע טובה, אבל אולי באיזשהו מקום היא כבר נפסלה. לפעמים זה מזיע או דברים כאלה, וקלף ולחות לא הולכים ביחד. אוקיי. אז תבדקי, יכול להיות שהיא טובה, אבל היא כבר פסולה בגלל הזמן. אגב, אין איסור לפתוח, נכון? אין סיבה לא לפתוח. אין דבר כזה קמע סגורה, אין כזה דבר. קמע, כל אדם יכול לפתוח ולראות, לקרוא, ליהנות ממנה. אין דבר כזה לסגור קמע. מי שסוגר קמע, כנראה שלא מה להסתיר, אני תמיד אומר. וגם לא לפתוח רק בבית כנסת או דברים כאלה. לא, מה הקשר לבית הכנסת? זה לא שייך, אוקיי. ממש לא. קמע זה לא קשור לבית הכנסת. אז אני מציע שתפתחי, תקראי, תראי, תוציאי את זה מחזקתך. יש לך גם בתיק איזה שהם תהילים או תפילת הדרך או דברים כאלה? אז זהו, הקמע, כאילו בעצמה, היא צמודה לספר תהילים. אז על אחת כמה וכמה, נכנסת לשירותים עם זה? נכנסתי, אבל בגלל שהיא סגורה בעטיפה שחורה, אז אני יכולה... זה גם בעטיפה שחורה? אוקיי, אז אני אגיד לך משהו, מינה, תקשיבי. אוקיי. אם היא בעטיפה שחורה ואת נכנסת לשירותים ולא נכנסת טומאה, אז גם לא יוצא קדושה. אוקיי. אז בשביל מה את צריכה משהו שלא נכנס כלום ולא יוצא כלום? נכון. בבקשה. עכשיו, מי שסיפר לך שזה עטוף ואפשר להיכנס עם זה לשירותים... לא, היא לא אמרה לי אפשר להיכנס, היא אמרה לי למנוע, גם לא ללכת גם כן לקברי הצדיקים. גם אני... אבל את נכנסת עם הספר תהילים לשירותים? לא, כאילו... זה ממש קטן כזה, זה לא ספר תהילים כאילו ממש. זה קטן? זה ממש קטן, כן. זאת אומרת ככה, איך אומרים, אלוהים לא רואה את זה, זה קטן. לא עניין כזה. תקשיבי. לא, אנחנו צוחקים. אז עוד יותר... יש ספר תהילים שאני קוראת כל יום, בבית, אבל אני לא... נכון, אתה צודק. אני יודע שאני צודק, זה בסדר. הבנתי, הקטנצ'יק הזה הוא פסול מרשיתו, כי אי אפשר לקרוא אותו. וכל התורה כולה נפסלת על קוצו של יוד. אוקיי, אז אתה אומר כאילו להתפטר... להתנקות מכל הדברים האלה, ממש להתנקות. אוקיי. חכי 40 יום, 60 יום, גם את תרגישי שהרגשות שלך מתקהים אל הזוגיות האחרונה שהייתה לך, ואני מקווה בעזרת השם שגם תמצאי זוגיות יותר טובה, אבל קודם כל להתנקות, כמו שאני אומר, הרבה מאוד פעמים אנחנו מסתובבים עם דברים פסולים, ומתפלים איך זה שהמזל שלנו לא נפתח. תתנקי מכל זה, ואני מקווה שבעזרת השם כן תהיה לך זוגיות. אם תוך 40-60 יום את תראי שלא קרה שום דבר, צרי איתי קשר. בסדר? יופי. טוב, תודה רבה. שנשמע בשורות טובות. תודה רבה. גם. ערב טוב, פרסומות. חוכמת הקבלה המעשית, הסרת כישופים, החזרת אהבה, הורוסקופ וייעוץ בשידור חי. באולפן, איש הקבלה המעשית, יצחק מזרחי. חוכמת הקבלה המעשית, כאן ברדיו כל רגע, 91.5 ו-96 FM. נזכיר שוב, יצחק, את הדרכים ליצור איתך קשר גם מחוץ לשידור שלנו, 09-744-2044, זה מספר הטלפון, 09-744-2044, ויש לך גם עמוד בפייסבוק, יצחק מזרחי, קבלה מעשית, וגם אתר אינטרנט העונה לשם הזה, ושם כל הכמהות והסברים על הרבה דברים. שאני נותן באהבה רבה. אז אתם יכולים להיכנס גם אחרי השידור לאתר ולקרוא. תשמע, קיבלנו עכשיו כמה וכמה שאלות שעוסקות בענייני בריאות, וכאן אנחנו ככה נרצה אולי להבהיר, על מנת לתת פתרון לכל האנשים האלה ביחד, אולי מגבלות הכוח נאמר של העולם הזה שאתה עוסק בעולם הקבלה. בריאות, תמיד הולכים לרופא. קודם כל ולפני הכל. כשיש בעיה של בריאות, לא הולכים לא לקבליסטים ולא לרבנים ולא לאף אחד. יש לנו את הרופא, פקד עלינו הקדוש ברוך הוא את הרופאים, כדי לעזור לנו. עכשיו, מתי בכל זאת הולכים למישהו שהוא קבליסט או רב או מתעסק בנושאים האלה? כאשר מכל הבדיקות שנעשו לאותו אדם, ילד, אישה או כל אחד אחר,
לא יצא כלום, והכל בסדר, והכל 100%, ואין שום תוצאות, אז אפשר לפנות למישהו כמוני, או לרב, או לכל אחד אחר, ולנסות לבדוק אם זה לא נובע מעין הרע, מכישוף, מטומאה, מסגירה, מחסימה, מהרבה מאוד דברים שיכולים להביא את הבעיה הבריאותית. אבל קודם כל, ולפני הכל, הולכים לרפואה. עכשיו, במידה וגילו משהו הרופאים, אין טעם ללכת לקבליסט ולשאול אותו, כי הרבה פונים אליי לפעמים ואומרים, תשמע, יש לי בעיה בריאותית, ואני אומר, הרופא יודע מה הבעיה? כן, אז שיטפל בה, למה אני לא רופא. זה לא second opinion. בדיוק, זה לא... הבנתי. נכון שאני כותב קמעות ייחודיים לבריאות הגוף והנפש, אבל אלה רק כשאין סיבה ולא מצאו סיבה לבעיה שקיימת. הבנתי. יפה, אז עברנו את העניין הזה. מאזין אחרון לערב. שלום למי? מי איתנו? איציק, אהלן איציק. איציק יצחק. שלום יצחק, ערב טוב. השבח לאל ותודה לשואל. בואו ניגש בזריזות לשאלה כי זמננו קצר. תן לי לשאול בקשר לזוגיות. אוקיי, אני רואה לפי התאריך לידה שלך. כמה זמן אין לך זוגיות? משהו כמו 5 שנים. 5 שנים? כן. אוקיי, הייתה זוגיות שאתה עזבת אותה? כן. יופי. טוב, אני כבר רואה, בוא תן לי רגע אחד לפתוח עבורך, ונמצא אולי את הבעיה. בחטאיהם תמיד ולא התלבטו מהם אלא בכל אשר תשובה וחטאו אלה בחטא אחרים והיו קשי עורף ותמיד ולא אלא. היית מגדיר את עצמך קשי עורף, מה שנקרא עקשן? יש משהו. יש משהו. לא הכי, גרה באמצע. לא הכי עקשן, אבל מקום שני. בדיוק. יופי. בכל אשר נאמר דרך חסבים של רדונים בעולם ואין נעשה בהם בנידונים בדרך חזק נשאר. באותה הזוהמה או באותה בכל אשר אל בעולמים אלה וכל אשר מעשה לך דרך הסקטים של חותם. אתה עזבת את הזוגיות האחרונה? או שהיא קמה והלכה? לא, אני עזבתי. והיא ניסתה להחזיר את הזוגיות הזאת? כן. הבנתי. באותם אלה שאלה חזקים נתנים אלה מעשה להם כאשר שהם אלה באים לחוד החסמים בלחום. חלים בהם שם וכל אשר עושים לכבודם אלה מעשה להם וכל אשר חלים בפרס אלה חזקים של חודם. חגים אלה בהם וכל... תגיד לי, מישהו אמר לך שיש עליך כישוף? לא. אז יש עליך משהו שקשר אותך. אני חושב שנעשה לך משהו בטומאה, כן. וסגר לך את הנושא הזוגי. יכול מאוד להיות שזה הזוגיות האחרונה שלך, או מישהי אחרת, מה שנקרא בצמוד לפרידה שהייתה לך, ואתה נתת עינך באחרת כאשר היית בזוגיות. אתה מבין את השאלה? נכון. יפה. אז תקשיב טוב, יש עליך משהו שאני חושב תרים לי צלצול אחרי התוכנית או מחר, ואני אגיד לך בדיוק מה עשו לך יותר טוב, וכדאי שננקה את זה כדי שתמצא את הזוגיות שלך. אתה עשית כאן כמה דברים, אתה יודע, שובבים מה שנקרא. אוקיי, אז אנא, איציק, המתן על הקו, תקבל את כל הפרטים, איך יוצרים קשר עם משחק, בסדר? בשורות טובות, איציק, ובעזרת השם אני מקווה גם באמת שתמצא את הזוגיות. אני אעזור לך, בעזרת השם. תודה רבה, איציק. יצחק, אנחנו קרבים לסיום, ועכשיו זה הזמן לתת את הטיפ השבועי. הטיפ השבועי, אוקיי. אז אנחנו בענייני שלום בית. נכון, שלום בית, לא רק שלום בית, אנרגיה טובה בבית, אווירה טובה בבית, שלום בין כולם. זאת אומרת, אם יש ילדים שרבים ביניהם, מערכות זוגיות שמתערערות וכו'. יש בקבלה דרך לטהר ולאחד את כולם. מה אנחנו עושים? לוקחים 7 שושנים. שושנים? כן. יפה. 7 שושנים. רצוי שהן עדיין סגורות. לשים אותם במים, להמתין עד שהם ייפתחו, ואחרי שהם נבלו, לוקחים את עלי הכותרת בלבד, מייבשים אותם, ולוקחים אותם למקום, מה שנקרא, מרוחק מעט מהבית, לשדה פתוח או משהו, להיזהר מאוד, לשרוף אותם, להבעיר אותם, הם נדלקים מהר, מאחר והם יבשים, וכאשר הם בוערים, אנחנו צריכים לקרוא את שמות כל בני הבית. שם ושם האמא. אם הבעל עושה את זה, אז השמות של הילדים והאישה ושלו, ואותו דבר, אם האישה עושה את זה, זה לא משנה.
צריך לקרוא... שושנים, לחכות שיתייבשו, לקחת אותם למקום רחוק, לשרוף. אבל קודם כל שהם ייפתחו בבית. ייפתחו בבית. כן, אחרי שהם נבלו, לקחת רק את עלי הכותרת, את האדומים, את הגבעול אפשר לזרוק, ואת זה לייבש טוב. ואחרי שייבשנו, יוצאים מן הבית אל השדה. שורפים. בדיוק, מקום לא להבעיר שריפות כמובן. בעיקר לא בקיץ. מאוד בזהירות. וקוראים את שמות בני המשפחה. קוראים את שמות בני הבית, ואחר כך כשחוזרים הביתה, איך שנכנסים, קוראים פרק תהילים אקראי, לא משנה איזה. אתם תופתעו לראות שבפרק הזה תמיד יהיה משהו עם המשפחה. משהו באמת מדהים, אבל תמיד מי שעושה את זה מוצא קשר בתוך הפרק הזה אל המשפחה. יכול להיות שמות של בני משפחה מופיעים שם, יכול להיות שהבית עצמו אשר נבנה וכו'. יש הרבה מאוד סממנים לתחילתה של תקופה חדשה. זה מה שנקרא טיפ עתיק יומין, וטיפ שתמיד היה טוב ועזר לכם. אנטל, שושנה, עם זה אנחנו חותמים כאן שעתיים של קבלה מעשית ברדיו כל רגע. עם יצחק מזרחי, יצחק נאמר, כל מי שככה רצה לשאול לא הספיק. יכול לפנות אליי דרך האתר או דרך הפייסבוק. יצחק מזרחי, קבלה מעשית. נכון. וגם ב-09-744-2044, מספר הטלפון שלך. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. בעזרת השם. יום שני, שעה 9. תודה רבה לאופיר מור יוסף.